נשיא טורקיה, ארדואן, תוקף ללא הפסקה את ישראל, טוב, מתחילת המלחמה, הוא מאשים אותה ברצח עם, כמובן מתייצב לצד חמאס, בתגובה בישראל קראו להחרים סחורות מטורקיה באנקרה, סירבו להתייחס לסוגיה, אבל השבוע מתפרסמת הודעה עם רמזים אנטישמיים, הייצור הוא לא עבור האזור היהודי בישראל. שרית פישביין, מנהלת האגף לקשרים בינלאומיים בלשכת המסחר, בשלום. שלום. טוב, אז בטורקיה רומזים שכל הסחורות שמגיעים מהאזור בכלל לא מיועדות אלינו ליהודים, אלא ל-2.2 מיליון פלסטינאים שחיים בקרבנו ובאזור שלנו. ראשית כל, אני מציעה לא להתייחס לכל אמירה שנאמרת מטבע הדברים על מנת לשרת את השדה הפוליטי. אנחנו מייצגים את המגזר העסקי ואת הסחר הבינלאומי ואת האינטרסים שלו. הסחר הבינלאומי והסחר עם טורקיה ידע עליות ומורדות לאורך השנים ולאורך הרבה סבבי לחימה, לאורך משברים, הוא תמיד ידע להתאושש. ככל הידוע לנו, יש סדר גודל של רק 19% של ירידה ביבוא בחודשים האחרונים, יחסית לחודשים הקודמים שנה שעברה, אוקטובר, נובמבר ודצמבר. כן, אבל אמירות מהסוג הזה ראוי שיאמרו, ואם הן אכן נאמרות, ראוי שאת יודעת, ננפנף אותן, מה שנקרא? אני באמת שואלת. תשמעי, אנחנו נמשיך לעמוד לצד המגזר העסקי ולשרת את האינטרסים של המגזר העסקי והעסקים במדינת ישראל. אנחנו עושים הפרדה מוחלטת בין הפוליטיזציה לבין הסחר. צריך לזכור שאומנם זה מאוד מאוד נוח לצייר את הדברים בשחור ולבן ולהראות כאילו אין איזושהי תמונה מורכבת, אבל למעשה הדברים הם לא פשוטים כמו שמציגים אותם. יש לא מעט יבוא שמגיע של חומרי גלם, של ברזלים, של מכונות, שמשרת את התעשייה הישראלית, שמשרת את תוצרת כחול לבן. אי אפשר לצייר את הדברים רק בחזות העגבנייה, שהיא הסלבריטי הגדול של הקמפיין הזה. טוב, בעניין הזה של הפירות והירקות, אז כמובן, אני תמיד בעד לטפח את החקלאות הישראלית, בלי שום קשר. חד משמעית. ולקנות כחול לבן. חד משמעית. אנחנו בלשכת המסחר מייצגים גם את ארגון מגדלי הפירות והירקות. כמו תמיד, אנחנו קוראים קודם כל לתוצרת ישראלית, אנחנו בעד תוצרת ישראלית וחקלאות מקומית, אבל כמובן, התמונה היא הרבה יותר מורכבת. יש ביקושים ויש היצע, לא תמיד ההיצע מספיק עבור הביקושים, וכשאין מספיק, אז צריך גם להשלים ממקומות אחרים. בסופו של דבר, הסלט הישראלי מורכב גם מעגבניות וגם ממלפפונים. צריך את שניהם, כשאין, צריך להביא מאיפשהו. דבר ראשון, כשמדברים על סחר בכללותו, זה מייצג אנשים, זה מייצג פרטים. יש כאן מערכות יחסים של סוחרים שנרקמו ושנבנו במשך שנים רבות. ואי אפשר להתעלם מכך שהם מבוססים על יחסי אמון, הם מבוססים על היסטוריה ארוכת שנים של שיתופי פעולה. צריך לעשות הפרדה בין הפוליטיקה לבין המסחר. צריך לזכור שגם גם אנחנו, כשאנחנו מקדמים את הייצוא הישראלי, אנחנו מבקשים לעשות הפרדה בין הממשל שלנו לבין הייצוא שלנו. והנקודה השנייה והחשובה מאוד היא שככל הידוע לנו, כל הסחורה נכנסת היום דרך נמל אשדוד ודרך נמל חיפה. אנחנו לא יכולים כיום לעשות ניתוח נתונים שאומר מה הולך לרשות הפלסטינאית ומה הולך למדינת ישראל, כך שאני לא בטוחה שאפשר באמת לבנות את הנתונים האלה.